ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בסוף שבוע שלפני חג החנוכה. אנחנו נמצאים בסוף שבוע מיוחד שארגון הידברות ארגן לקהילה הישראלית בלוס אנג'לס. הגענו למלון בלונג ביץ' ואנחנו נראיין את הרב זמיר כהן. ערב טוב וברוך הבא, כבוד הרב זמיר כהן. ערב טוב וברוכים הנמצאים. אנחנו מודים לך שוב שהגעת למחוזותינו ושאתה משרת ציבור רחב. רציתי לשאול, דבר ראשון, אחרי טיסה כל כך ארוכה וכל כך הרבה שעות בלי שינה, אתה עדיין היית המוביל מבין הרבנים והצלחת לעמוד שעות ארוכות ולהרצות בהתלהבות ובשנינות כמו שאתה ידוע בכך, מה נותן לך את המוטיבציה הזאת? אני חושב שכולם כאן עשו באמת עבודת קודש והתארחו ועמלו לעשות כל שבידם כדי כמה שיותר לתרום לציבור. העניין המרכזי שאני חושב שנותן כוחות לכולנו זה כאשר רואים שאנשים עוברים לחיים יותר טובים, יותר מאושרים, כשרואים את השמחת חיים של אנשים, כשאנשים מדווחים על קשיים שהיו בעבר, אם מדובר בעניינים רוחניים, לפעמים בזוגיות, בחינוך, בקשיים מקשיים שונים. והרי על התורה שלנו נאמר, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. התורה מעניקה את המענה לכל השאלות ולכל הנושאים. ותפקידנו להעביר את המידע, את המידע שכבר נמצא שם באוצרות הרוח של עם ישראל. וכאשר רואים שבאמת האנשים מתחברים לדברים, אוהבים את התורה, כי באמת לכולם יש את הניצוץ הפנימי, גם אותם שנראים רחוקים מתורה ומצוות, יש בהם את הניצוץ היהודי שהוא תמיד דולק, צריך רק ללבות אותו ולהלהיב אותו, כמו שמלהיבים את השלהבת, שהיא מהגחלים לפתע רואים את השלהבת שהיא בוקעת כלפי מעלה, כך רואים בעם ישראל. וככל שטוב יותר לאנשים, כך אני חושב שכולנו מקבלים מזה יותר ויותר כוחות. תודה רבה. התחלתם פעילות ענפה מחוץ לגבולות ארץ ישראל. אנחנו כאן נמצאים בלוס אנג'לס רבתי, ורציתי לשאול קצת הסבר על, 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 על התוכניות שלכם לעתיד הקרוב. למעשה יש כאן את בית הידברות שארז וכל אלה שסביבו שמסייעים לו ועוזרים לו באמת עושים עבודת קודש. לפעול במשך כל השנה, וגם לגבי הסמינר הזה, אני יודעת כמה הם טרחו ועמלו חודשים, ממש לילות וימים, לא חסכו עמל וטרחה. השאיפה היא להתקדם הלאה, להגיע גם להרחיב את ערוץ הטלוויזיה שבישראל, שגם כאן בארצות הברית יתחילו שידורי טלוויזיה. ישנן תוכניות בישראל, שאני מניח שיש להן השלכות לכל העולם, ליצור ממיר שדרכו יהיה ניתן לצפות במסך הטלוויזיה שבבית, אבל יהיה ניתן לחבר אותו רק לערוץ יהדות, שבו גם נכניס תכנים נוספים, מגוונים, עם יותר מוזיקה, יותר תוכניות שונות, כאשר כל אדם יוכל גם לבחור לעצמו ב-VOD כזה את מה שהוא רוצה לראות, להרבות עוד יותר בשיעורים, בהרצאות, בתוכניות מגוונות, לציבור גם כאן בלוס אנג'לס, אם זה בבית הידברות או במקומות אחרים, ונקווה שבאמת יהיה סייעתא דשמיא להגשים את כל השאיפות האלה. באחת ההרצאות בבתי הכנסת בלוס אנג'לס ביום חמישי האחרון, הראיתם קליפ שבו אתם בהיכל נוקיה. שאלה אישית, מה הרגשת באותם רגעים בתוך עצמך עם הקהל הרחב הזה בהיכל נוקיה שם, עם רבנים מכל המגזרים? האמת שהרגע הזה היה מאוד מיוחד, אני חושב שהמילה מרגש תהיה קטנה כדי להביע את מה שבאמת היה שם. גדולי ישראל ישבו שם על במה אחת, ביניהם היה הרב עובדיה יוסף ועוד אחרים, וה10,000 איש שמילאו את היציעים, וברגע שהושמעה הכרזה על כך שנחתם הסכם להקים ערוץ יהדות בארץ ישראל, והציבור כולו נכנס להתלהבות והביע את הרגשות הפנימיים שלו, אני חושב שזה היה רגע מאוד מכונן מהבחינה הזו שעד כמה אנשים רוצים לקבל יהדות בבית במסך הטלוויזיה. אני תמיד מדגיש שהטלוויזיה והאינטרנט הם מכשירים אובייקטיביים לחלוטין, הם ניטרליים לחלוטין. שאלה מה אנחנו משדרים בהם. ניתן להשתמש בכלים האלה ככלי רב עוצמה
לבנות ולתקן ולהדריך ולעשות, וניתן להשתמש בכלים האלה להרוס ולהגיע לשפל ולשחיתות המוסרית הכי גדולה שרק ניתן. ושם הציבור בעצם, מלבד הגדולי ישראל שנתנו את אישורם למהלך הזה ועידודם ותמיכתם, גם בעצם הופעתם שם, אבל לראות את הציבור מריע וכל כך שמח, וכשעדיין עוד לא ידעו מה בדיוק הולך להיות. והיום התגובות שאנחנו מקבלים בארץ, בעולם, הצטברו אצלנו עשרות אלפי תגובות של אנשים שפנו. אני חושב שהשימוש בכלי המדיה הוכיח את עצמו מעל ומעבר לכל הציפיות. שאלה מתבקשת היא, כמו שהזכרת, היו רבנים מאוד חשובים ומאוד גדולים ביחד איתך על אותה במה. אז השאלה שלי המתבקשת, בכל דור יש כמה רבנים, בגלל שביהדות יש הרבה זרמים. וחלק מתנגדים לרב הזה וחלק מתנגדים לרב ההוא, אבל מצאתי משהו משותף בינך לבין רב שהיה מקובל על כולם לפני 80 שנה, ונקרא רב אשלג, גם בעל הסולם, שהוא בעצם עשה פירושים לזוהר, וכיום יש את הזוהר עם פירושים של הרב אשלג. מה אתה חושב בפעילות שלך גרם לך להיות כל כך פופולרי ומגשר? אתה לא רק מגשר בין דתיים לחילונים, אתה גם מקשר בין רבנים לרבנים. אני חושב שהרי דרכה של תורה, דרכיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום. ורואים שרצון השם באמת להיות כמה שיותר מאוחדים ויותר קשורים, וכל זאת מבלי לוותר על גדרי ההלכה. וכאשר מצמדים לאמת, על כל פנים עושים מאמץ להיצמד לאמת שהתורה מדריכה אותנו, לא לנסות להצטייר או להיצבע בצבעים שונים רק כדי לרצות מישהו. אבל יחד עם קו האמת של התורה צריך גם לזכור שדרכיה דרכי נועם. מה פירוש כל נתיבותיה שלום? בכביש יש הרבה נתיבים, אבל כל הנתיבים מובילים ליעד אחד. אם יש נתיב שמוביל למקום אחר, זה אומר שזה לא שייך לכביש הזה, זה כבר שייך לכביש אחר. והתורה כל נתיבותיה שלום. כאשר באמת מציגים את האמת כפי שהיא, וניתן להציג אותה בטהרתה מבלי לפגוע באף אחד, לכבד את הזולת, אני חושב שזה דבר שחובת כולנו להתאמץ ולהשתדל לפעול בדרך הזו שהתורה הדריכה אותנו. תודה רבה. עברנו בקהל ופגשנו המון המון אנשים, חלקם לא דתיים, אני לא אוהבת להשתמש במילה חילונים, אבל כולם יהודים וכולם רוצים להתקרב. שתי תגובות מיוחדות שקיבלתי, זוג שחזר בתשובה לפני 7 שנים, כיום עם ילדים, ישבו איתנו בשולחן, והאישה כל כך התרגשה, אמרה את הרב זמיר כהן, אנחנו רואים עוד לפני שחזרנו בתשובה, רואים הרצאות שלו, ואני אורו עיניי מסיבה פשוטה. היום אנשים מעריצים זמרים, זמרות, שחקנים, שחקניות, אחר כך במקרה שאנחנו בתחום, אז פוגשים אותם אחד על אחד, זה לא מציאס, זה לא מציאה כזאת גדולה, אין להם כל כך הרבה מה להציע. אז אני שמחה לראות שאנשים מעריצים ומתרגשים מנוכחות של רב שריגש אותם בצורה כזאת או אחרת. מה אתה חושב שבחרת לעשות שגרם לאותם אנשים להקשיב דווקא לך, ועד עכשיו כל מי שהם הקשיבו לו, זה לא הצליח? אני לא עוסק בהשבעות לאחרים, אבל אם נחזור לנקודה הקודמת שהזכרתי, שברכי הדרכי נועם בכל נתיבותי השלום, אני חושב שזו בעצם הנקודה המרכזית שחובת כולנו להשתדל ולתרוח ולפנות לקהל בצורה כזו. כי העם כולו צמא לרוחניות, צמא ליהדות. וכאשר אני רואה אנשים שעוינים את היהדות, אני בדרך כלל לא מרגיש כעס עליהם, אלא אני מרגיש רחמים. אפילו אם אני שומע דברים שהם מאוד בוטים ומתקיפים ומשמיצים את הרבנים ואת התורה, אני לא מרגיש כעס על אותו אדם. אני באמת מרגיש שאני מרחם עליו שהוא נחשף ליהדות מזויפת. כלומר, הגישו לו את היהדות בצורה לא נכונה, בצורה מתלהמת, בצורה כוחנית, וזו לא התורה האמיתית. ואני מסכים איתו שאם זו התורה, אז באמת, כפי שציירו אותה בפניו, הרי מי יכול לאהוב תורה כזו? אבל כאשר מגישים את התורה כפי שהיא, ומניחים אותה, פורסים את השולחן בפני האדם, ומי שרוצה שייקח. הגישה הזו מראה שאז אדרבה, אנשים מתחברים ואוהבים ושמחים,
בתורה, ביהדות, במצוות, וכך באמת חוזרים אל המקור. בניתם ערוץ טלוויזיה שעוזר להמונים. אני אישית במשך שנים לא... הערוץ היה פתוח רק על 97 ולא היה צורך להזיז את זה משם. מה הצעד הבא? יש לכם איזה חזון מיוחד? יש איזה צעד שאתם עוד רוצים להתקדם, להגיע לעוד אנשים? ראשית השאיפה שלנו היא באמת להגיע לערוץ טלוויזיוני כלל עולמי, שבכל מקום בעולם יוכלו לשבת ולצפות. היום יש את האינטרנט שאפשר לראות בכל מקום, אבל לערוץ טלוויזיה יש את הכוח שלו. וכפי שהזכרתי קודם, אחת השאיפות הגדולות היא להגיע לבנות ממיר שבו יהיה ניתן לחבר את הממיר הזה למסך הטלוויזיה, להגיע למצב שנוכל לבנות טלוויזיה לכל דבר, כולל חדשות, כולל כל סוגי התוכניות שמעניינות אנשים, אבל הכל לטהרת הקודש. וניתן בהחלט לעשות טלוויזיה מעניינת, ערכית, חינוכית, שתהיה טובה להורים, תהיה טובה לילדים, ובאמצעות ממיר, שכך שלא יצטרכו להתחבר וגם לא תהיה דרך להתחבר למקומות אחרים. ישנו רעיון נוסף שאני חושב עליו הרבה זמן, אני מקווה שבעזרת השם מבחינה תקציבית נגיע לכך, ליצור סרט שיציג את ששת ימי בראשית על פי המדע ותורת הקבלה. אני חושב שאנחנו חיים היום בתקופה שכאשר בוחנים את תורת הקבלה ורואים מה שהמדע גילה, זה פשוט מדהים. אפשר לראות שששת ימי בראשית, לפי סדר, פרט לאחר פרט, על פי הביאור שנמצא בתורת הקבלה, אלה דברים שהמדע הולך וחושף ומגלה יותר ויותר. אני מקווה שנוכל גם להגיע להפקה כזו והפקה גדולה, אבל אני מקווה שנצליח להגיע אליה. ככל שתגיעו ליותר אנשים, יתעוררו גם דברים מורכבים יותר, למשל זוג נשוי, שאו האישה או הגבר הקשיבו, האזינו במשך שנה, שנתיים, שלוש, עכשיו הם מוכנים, עשו צעד, רוצים לשמור שבת, אבל האישה והילדים בשוק, שהוא לא רוצה לנסוע באוטו בשבת לטיול השבועי שלהם, ובכל זאת כל נתיבותיה שלום. אז אולי, אני בטוחה שהרבה אנשים צופים ברעיון הזה ואומרים, זה בדיוק השאלה שלי, אני רוצה לדעת איך לגשת לבן זוג שלי, או להורים שלי, או לילדים שלי, ואיך להגיד להם שהתקדמתי צעד אחד קדימה. אני חושב שהגישה הנכונה היא לשבת עם בן הזוג, כשרואים שיש מחלוקות ובדרך כלל טענות, אבל לא התחתנתי איתך על דעת כך, או לא התחתנתי איתך, ופתאום אתה מתחיל להתחזק, או את מתחילה להתחזק. הדבר הנכון ביותר הוא, במקום לריב ולהתעמת לאורך זמן, לשבת יחד, אם יכולים לעשות את זה לבד, יכולים לעשות את זה בנוכחות רב, שבקי בהלכות, ומבין גם את הרגישויות של שלום בית וזוגיות, ולהגיע למצב של כמין הסכם פשרה לתקופה מסוימת. למשל, בשנה הקרובה, אני הולכת לקראתך באלף בית ג', את הולכת לקראתי באלף בית ג', וכשיש גם רב בתמונה הזו, ידע גם לנווט בצורה נכונה, כי אני רואה מתוך הניסיון שלעיתים זוגות שצד אחד מתחזק והצד השני לא, מצוי מאוד שהעימות הוא על דבר שהוא בכלל בגדר חומרה ולא בגדר הלכה. וחבל, חבל להתעמת ולהגיע, אז צריך גם לדעת להבליג, צריך גם לדעת לוותר, אף על פי שצד אחד שואף מאוד להגיע כעת למקומות מאוד גבוהים מבחינה רוחנית, אבל חשוב לדעת איך לעשות את הדברים בצורה נכונה. דבר נוסף שאני תמיד מייעץ לבן זוג מתחזק או בת זוג, שהם שואלים מה אני עושה, הצד השני לא רוצה להתחזק. תמיד אני אומר להם, בדברים שהם לא נוגעים להלכה, לפחות שם, תקריב ותשקיע, או תקריבי ותשקיעי, מעל ומעבר למה שצריך. כי עצם העובדה שצד אחד בא ומבקש מהשני, תלך לקראתי מבחינה רוחנית, הרי זה מאוד מחייב את מי שמבקש שהוא ילך לקראת הצד השני בדברים אחרים. של יותר לוותר ויותר להקריב ולעשות את רצונו של הצד השני כדי לתת לפחות את הכוחות לאחר. יש כאן הקרבה, אי אפשר לומר שאם אני כעת הגעתי להכרה שיש בורא לעולם והתורה האמת, אז הצד השני צריך ללכת בקו שלי. זה לא קל, גם אם יש רצון ונכונות, אבל לא קל לשנות. אבל כשיש הדדיות, כל אחד נותן, משקיע, מקריב, אני מניח שבדרך כלל ניתן להגיע לשלום בית. את רוב ההרצאות שעשיתם, רובם ככולן היו מרתקות, אנשים היו פשוט מרותקים, הם ישבו במשך שעות והקשיבו, לא שמו לב איך הזמן עובר, ורובם היו גם על שלום בית, שזה נושא מאוד מאוד בוער, מאוד כאוב, נושא עם המון רייטינג, עם המון מתחים.
וגם שמתי לב שאתה מקדיש מזמנך הפרטי לדבר עם זוגות ולתת להם את שביל הזהב. או איך אתם בוחרים לפני סמינר את התכנים של ההרצאות? למעשה הסמינר הזה, כל ההרצאות נבנו כהרצאות חדשות לחלוטין, שלא נמסרו בסמינר הקודם. מלבד זוגיות, כפי שהזכרת שזה נושא מצרך שהוא תמיד מבוקש, הסמינר הקודם התמקד באמת בהוכחות לתורה מן השמיים, תורה ומדע, נבואות, נושאים מאוד מאוד יסודיים. ובסמינר הזה התקדמנו צעד קדימה בצורה שההרצאות יתאימו גם לאנשים שלא היו בסמינר הקודם ויקבלו בסיס מזוויות נוספות, וגם לאנשים שכבר היו ורוצים להתקדם צעד נוסף, ולכן באמת יושבים ביישוב הדעת, לוקחים את התוכניה הקודמת, מנסים להבין איך צריך לבנות על פי מה בעצם הציבור זקוק, ורושמים, מורידים, משנים, עד שמגיעים לנוסחה שבאמת נראה שיש בה גיוון נושאים שיכולים להתאים לכולם ויאמינו את כולם. באמת בחרתם נושאים מרתקים, לפני שאתה מציג נושא, אתה גם מביא דוגמאות. מביא דוגמאות שמכניסות את הקהל לאיזשהו שוק, הלם, ומשם זה מגיע לאיזשהו C, ואז אתה מגיש בעצם על מגש של כסף את האמת, את מה שבעצם רצית להגיש להם. האם אתה נתקל באנשים עוינים, או אנשים ש... כמו הדוגמה שנתת על הפיזיקאי שבא עם זוגתו ורצה לדבר איתך על המפץ הגדול, האם אתה נתקל ביום יום באנשים עוינים או אנשים שרוצים להפריח את התיאוריות, או רוצים להפריח דרך תיאוריות, רוצים להפריח את האמונה או את האמונה בבורא עולם או באל אחד? האמת היא שאין הרבה עוינים. יש הרבה מתעניינים, סקרנים, יכולים גם להתווכח, אבל בדרך כלל הוויכוח בא ממקום של רצון לדעת, של רצון להבין. קורה לעיתים באמת שניתן למצוא, למשל בסמינר, יש מקרים שמגיעים זוגות כאלה, שצד אחד התחזק והצד השני לא, ואז הוא בא דווקא בגישה של אנטי כדי להתנגח. ובדרך כלל כשפוגשים מצבים כאלה, ובזמן ההרצאה, כשמתחיל להתעורר דיון שהוא לא ענייני, הציבור עצמו, כך מה שראיתי מהניסיון, הציבור עצמו שבא ללמוד ולהחכים, גוער באותו אדם שמקלקל את כל הערב או את ההרצאה. שוב, לא היו הרבה מצבים כאלה, אבל כשכן היו, בדרך כלל פניתי למתווכח רק לאחר שהציבור כבר הגיב בזעם. אז אני פונה אליו ואני אומר לו, בוא נסכם שאתה רואה שהציבור כאן כעת מעדיף שנתמקד בהרצאה ולא בוויכוחים, אבל אני מוכן לשבת איתך אחרי ההרצאה, נשב שנינו לבד ונדון ונדבר כפי שתרצה. ובדרך כלל באמת כשיושבים אחר כך ומדברים בדרכי נועם, בהבנה, ברוב המקרים העוינות הופכת לאהדה ולאהבה ולשמחה, גם לתורה וגם בכלל למי שמייצג את עולם התורה. אבל שוב נחזור לפסוק, כל נתיבותיה שלום. תודה רבה. שאלה אחרונה שרציתי לשאול אותך, בכל זאת גברים יש להם צרכים שונים, התורה ציינה את זה הרבה לפני השנים שפה חשבו שיש שוויון ובעצם גבר ואישה זה אותו דבר, בכל זאת הם שונים מאוד, ובכל זאת תוך כדי הומור שהוא בעצם יש בו הרבה אמת, הצגתם נושא מאוד כאוב, שיש איזשהו תהליך שלאחר הנישואים, שבו או שלוקחים כמובן מאליו, או שפחות רוצים להקשיב לאישה, או שהאישה פחות סובלנית לגבר שלה ופחות מפרגנת לו כמו שהוא נורא נורא זקוק לו. וזה נראה אחרי כל הרצאה שזה נורא נורא פשוט, רק תפרגני לו ואתה רק תקשיב לה ורק תאריך, רק במילים, לא צריך אפילו כסף, רק במילים. ועדיין זה מסיבה בלתי אפשרית, אני אומרת את זה מתוך ניסיון, אומרת את זה מתוך הסתכלות של שנים על גבי שנים, של זוגות, חברים, הורים, משפחה, וזה פשוט כמו משימה בלתי אפשרי. בכל זאת, איך המשימה היא כל כך פשוטה, אבל עדיין בלתי אפשרית, ולמה בעצם
צריך להישאר ביחד עד הסוף אמר. נעשה כך. אני לא הייתי מגדיר את המצב הזה כמשימה בלתי אפשרית. אני מסכים שזו משימה שצריך להשקיע בה רבות, אבל ניתן להגיע. בפרט כאשר כל צד מוריד את האגו של עצמו. ואומר באמת, אני מוכן להתנהל על פי הוראות יצרן. פשוט לבטל את הדעות ואת הרצונות שלי, כמו שבהלכות כשרות. אז אני הולך עם הלכות כשרות, כך גם בזוגיות אני הולך עם הלכות זוגיות. רק הבעיה היא שבדרך כלל אנשים מרגישים שמדובר כאן באיזושהי המלצה כזו, אבל יש לי את הראש שלי, ובצורה כזו ודאי שאי אפשר להצליח. אבל אם כל אחד אומר לעצמו, אם זה מה שהרמב״ם כותב שככה הלכה, אז אני מיישם. צודק, לא צודק, קיבלתי, לא קיבלתי מה שמגיע לי, אבל אני הולך על פי מה שכתוב. וכשכל צד יעשה את זה, הוא יראה שהוא הופך להיות הרבה יותר מאושר, ולא רק הצד השני. כי כשיש לו בית רגועים, רגועים בעבודה, רגועים בבית, הילדים רגועים, חיים טוב. רק זה דורש השקעה. זה דורש השקעה מתמדת, ובנוסף רציתי להזכיר שהייתה תקופה שהזנתי יום יום להרצאות, והרגשתי, אוקיי, יבוא החתן, אני מוכנה, אני יודעת בדיוק, והיה רב אצלכם בהידברות שראיתי הופעה שלו בראש חודש באחד הבתים, והוא אמר, חבר'ה, למה בעצם זוג צריך להתחתן? והוא ממש פתח את השאלה לקהל, וכולם הצביעו, ואני לא רוצה להאריך בדיבור, אבל במשך 40 דקות כל אחד אמר, כן, ביטחון, זוגיות, זה, ילדים. והוא היה כל כך חכם, והוא ענה לכולם, נתן לכולם תשובה, למה גם כך אפשר בלי נישואים? והוא נתן דוגמאות וסיפור אישי, ואז הוא אמר, תקשיבו, רוצים להתחתן? אל תעשו רשימה כל לילה, מה נתתי, מה קיבלתי? נתינה ללא תנאי, אהבה ללא תנאי. וזה באמת, היום לאחר שאני כבר נשואה, אני רואה כמה שזה חשוב. אתה אומר, אין בעיה, תבטלו את האגו. אין בעיה, תבטלו את האגו, זה עבודה של חיים שלמים הרי. אבל בכל זאת, אנשים צריכים להבין שצריך תחזוקה, אני קוראת לזה. ברגע שהפסקתי למשך שנה להזין להרצאות, בגלל בחינה גיאוגרפית שעברתי לגור כאן, פתאום האגו עוד פעם צומח. וכמה שהמודעות הייתה מאוד מאוד גבוהה, ובכל זאת צריך תחזוקה. זאת אומרת, עשה לך רב, או להיפגש עם רב פעם בשבוע, אבל ברגע שעוזבים את ההרצאות למשך תקופה של חודש, אדם חוזר לסורו. אז אתה אומר, לבטל את האגו, זה לא כל כך קל. ובכל זאת, תן לנו איזה טיפ, איך לשמר. אני חושב שהזכרת את הטיפ בדבריי. תמיד אני אומר לאנשים, לגוף אנחנו נותנים 3 ארוחות ביום. גם כאן בסמינר, דיברתי עם מישהו שהוא עושה הרבה כסף, אבל אין לו זמן, הוא מאוד טרוד. ולכן הוא לא הולך לשיעורי תורה. שאלתי אותו אם את אותם מילים הוא יאמר גם על הארוחות שלו. אני עובד, אז אין זמן לאכול. אז נוכל עוד שבוע, עוד חודש, לא משנה. אין דבר כזה. צריך לעבוד, אבל צריך גם לאכול. אם הגוף מקבל 3 ארוחות ביום, בנשמה צריך לתת לפחות ארוחה אחת. והארוחה הזו זה שיעור תורה, הרצאה. הטוב ביותר הוא שיעור חי. גם אם אין זמן כעת לצאת לשיעור, אבל לפחות לראות באינטרנט, לשמוע בדיסק. היום ברוך השם, הטכנולוגיה מאפשרת לשמוע שיעורי תורה, מה שבעבר לא הייתה אפשרות כזו. אני זוכר כילד, כשהתחילו להוציא קלטות של שיעורי תורה, איזו התרגשות זו הייתה. קלטות, אז לא היה דיסק, אם היה רק קלטות. והיה איזה יהודי אמריקאי שבא לישראל, עשה איזה ארגון שנקרא נר למאה. והוא התחיל להקליט, לראשונה יצאו קלטות תורניות. כל כך ריגש, כל כך שמח, והיינו רגילים כל הזמן, אתה רוצה, אתה צריך ללכת, ופה אתה יכול את הרב להביא אליך הביתה, כל רב שאתה רוצה, בכל רמה. ואנחנו חייבים להשתמש בכלים המיוחדים האלה, בכלים הנפלאים האלה של הטכנולוגיה, וכשאי אפשר לצאת לשיעור חי, אז לפחות למלא את עצמנו, למלא את המצברים. וכשרואים במציאות אדם שיוצא משיעור תורה, אז באמת האגו רגוע, והוא קיבל כוחות להתמודד. כל לילה בעלי מטעין את הטלפון שלו, אבל לפני שהוא מסיים הוא פותח את הערוץ של הידברות, והוא שואל אותי איזה הרצאה לפתוח, אז אני אומרת, זוגיות. אז הוא צוחק עליי. אז הוא פותח את זה, וכל לילה הוא נרדם עם הקול שלך. אז רק שתדע שאתה גם נכנס לבית שלנו. אבל שאלה שנורא סקרנה אותי, נעבור לנושא אחר בצורה מאוד חדה. מזכירים ש... אם יקרה מצב ושמרתם את שבתותיי, כתוב בתורה, ואם שמרתם את שבתותיי, תהיה איזשהו סוג של גאולה. ויש הרבה
פירושים. אומרים, תשמרו, שכל יהודי בעולם ישמור שתי שבתות, או שיש לך הסבר יותר, אני קראתי על זה גם עוד כל מיני הסברים, אבל אולי לך יש הסבר. הרבה אנשים מסתובבים אומרים, אם כל היהודים בעולם ישמרו שתי שבתות, יהיה איזשהו סוג של גאולה. איך אתה מפרש את זה? כי אני יודעת שזה לא בדיוק מדויק. חז"ל אומרים שאם ישראל משמרים שתי שבתות, מיד נגאלים. פשט הדברים זה כפשוטו ממש. כלומר, כשמגיעים למצב של שתי שבתות רצופות, שכל עם ישראל וכל העולם שומרים את שתי השבתות האלה, הזכויות שנצברות כתוצאה, נקרא לזה ההערה הרוחנית שכל הבריאה מקבלת כתוצאה משמירת שבת, היא מזרזת את הגאולה, כי בעצם צריך לזכור שכל אלף שנים, הזוהר הקדוש מסביר, שכל אלף שנים מקבילים ליום בבריאה. ביום שבת זה מקביל לאלף השביעי, שזה כבר הזמן של גאולה. וכשכל עם ישראל שומרים שתי שבתות, הבריאה כולה מגיעה לתיקונה, מגיעה לשלמותה. ממילא כבר לא צריכים את כל ההמשך של הטרחה והעמל כדי להביא משיח, כי העולם קיבל את ההערה הרוחנית שלו כתוצאה משתי השבתות האלה. תודה רבה. נסיים בכך שנברך אתכם על פעילות נהדרת שתורמת לקהילה. כמובן שאני ארצה לעזור לכם בכל דרך אפשרית. אז אם יש לכם איזו פנייה לציבור מסוימת שאתם רוצים להגיד, או אתם רוצים מתנדבים או תרומות או דברים כאלה, מה יכול עוד לעזור בעצם להידברות? למעשה, אני חושב שבהידברות ניתן להשתמש במילים השמיים הם הגבול כפשוטה ממש. אין גבול למה שניתן לעשות באמצעות תקשורת ומדיה. וחובתנו כיהודים, העת החי אנוכי מבקש, שבדיוק קראנו היום בפרשת השבוע, שיוסף כך מרגיש, כך כל אחד צריך להרגיש. אתה חי, אנוכי מבקש. וכל אדם לפי כוחו. יש אדם שאין לו ממון, אבל הוא יכול לפעול, למשל, לדבר עם אנשים, תיכנסו לאתר הידברות ותראו הרצאות. או לאתרים אחרים שיש בהם שיעורי תורה. ישנו תמיד חכם בישראל שסיפר לי שמכיוון שהוא מסתובב הרבה בעולם, הוא הדפיס לעצמו כרטיסים עם הכתובת של אתר הידברות, וכל יהודי שהוא פוגש במטוסים, בקניונים, במשרדים, אז הוא פשוט משאיר כרטיס. הוא אומר, כשאין לך זמן, תיכנס לאתר הזה, תראה. ולדעתי זה רעיון מבריק, כמה עולה להדפיס כרטיסי ביקור? פרוטות. אבל ניתן על ידי כך להפוך עולמות, אפשר לשנות חיים של בני אדם. יש אדם שאין לו זמן לדברים כאלה, אבל יש לו ממון שהוא יכול לסייע, לסייע בממונו. כל אדם צריך לראות מה הוא יכול לתרום לעם ישראל ולתת כמיטב יכולתו למען הכלל. אין ספור לעדויות ששמעתי באופן אישי של אנשים שהתקרבו לדעת בזכות הפעילות שלכם ובזכות הפעילות שלך בפרט. אז אני רוצה לאחל לך יישר כוח, שתאריך ימים, שתזכה לבריאות, שפע רוחני וגשמי והכל מכל טוב, ושנצליח כציבור להחזיר לך בנחת את מה שאתה בכל הידברות נותנים לנו. אז ישר כוח, ערב טוב. תודה רבה, ותבורכו גם אתם על כל העשייה כאן בלוס אנג'לס. ואני רוצה לסיום שוב להודות לארז, לדורה, לסלי, לקרן, לכל אותם שבאמת פועלים ועושים למען הציבור בלוס אנג'לס, שאתם ניתן להם סייעתא דשמיא ליישם ולהגשים את כל השאיפות שלהם. תודה רבה.